רק בסוף השבוע הקרוב, הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית פשט בסוף השבוע האחרון על היישובים הבדואים כדי לשפץ ולסייע לנזקקים, ובעיקר כדי להראות נוכחות בשטח. עם הפרטים, כתבנו אחמד אבו סויס. בפלג הצפוני של התנועה האסלאמית לא מחכים ליום האדמה. בסוף השבוע האחרון נפגשו מאות פעילים מכל רחבי הארץ לפעילות התנדבותית ביישובים הבדואים. המצוקה קשה, אין להם דיור, אנשים משנים אחד על השני, עשרות אנשים בבית אחד. המצוקה היא מצוקה קשה מאוד, ומנסים לעזור להם כמה שאנחנו יכולים. דווקא בנגב יש הרבה מוסלמים פה שצריכים עזרה, וצריך תמיד לתרום ולעזור להם. פלא התנועה התחלקו לעשרות פרויקטים. בנו בתים לנזקקים, שיפצו בתי הספר ואפילו סללו כבישים. זה תמיד קשור ליום האדמה. זה תרגום מעשי והבנה מעשית ליום האדמה. התזמון לא מקרי, הבלג לקראת היום החשוב ביותר לזהות הערבית, ובו בזמן נלחם על אהדת התושבים מול הבלג הדרומי. ليست هذه هي أهداف المعسكر. هدف المعسكر كما قلنا هو هدف إنساني، هو هدف تربوي، هو هدف أخلاقي، هو هدف إسلامي، هو هدف أخوي بين ابن الجليل وابن النقب. بوفن تيفي أحد المكومات المركزية إليه يجيوا نتسجع التنوعة هو أدمات العراكيب. مش يجيع من أوروبا، مش يجيع من سفراد، هو تاريخ لحظور الآن يجيع. نحن نولدنا كان نشعر كان עם הזית ועם השמן, שזה הסמל שלנו. יום האדמה מקבל השנה משמעות נוספת בעקבות דוח פראוור, ובתנועה האסלאמית, כמו שאר המפלגות הערביות, מנצלים כל הזדמנות כדי לזכות באהדת הרחוב הערבי.